היי חברים, אנחנו זה דימה ממזיקיס, בוקר טוב, שבוע טוב. אנחנו בית תל אביב, בהדברת דירה ריקה למקקים ונמלים. בנוסף אולי נעשה פה הדברת יתושים מסביב לצמחייה בגינה. רציתי להגיד איך לא להכין את השיש לפני הדברה. תשתדלו בבקשה חברים להשאיר שיש פנוי נקי לגמרי, כי אנחנו גם מבססים על השיש חד פעמי בדרך כלל ואחרי זה צריך לנקות. אבל אם תוכלו לעזור לנו מדי פעם לפנות, אנחנו נשמח. למרות שאנחנו גם כאן בשבילכם, אבל את השיש תמיד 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 תשתדלו לנקות.